יכול לשמוע אנשים, הוא גאון. הוא המציא זה, הוא המציא זה, הוא המציא פופקורן, זה המציא, זה המציא, אני יודע, מה טלפון, הכל בסדר. מה, איפה הוא ואיפה החוכמה שלו? החוכמה שלו זה דברים חוצה לו. הוא מבין פה, הוא מבין שם. פה, אין לו שליטה. פה, הוא נעשה אטום. הוא יכול להיות חכם מאוד גדול, ואתה מתפלא, בוא נהיה חכם כזה, הוא כעשה כאלה שטויות. אתה התבלבנת. שכל טוב לכל עושיהם. השכל הטוב, זה מי שעושה את מה שהשם אומר. זה העבודה. הוא יכול להיות חכם. אריסטו היה מאוד חכם. הרמב״ם כותב עליו שהחוכמה שלו הייתה כל כך גדולה שהוא היה קצת קרוב לנבואה מרוב חוכמה. מבין. איזו הגדרה מפחידה מה שאומר הרמב״ם. חכם עדיף מנביא, הוא היה ממש מבין. מבין עם כל זאת. הוא היה נותן הרצאות מפחידות. אנשים יושבים אצלו, זה מתעלפים. הוא היה חכם ברמות של דברים כאלה. והיה מדבר איתם על דרך ארץ ועל... ועל נימוסים ועל פה ועל שם. יום אחד התלמידים שלו רואים אותו יושב בבית, לוקח עוף, שם את הרגל על העוף, חותך חתיכה ואוכל. הוא תגיד, איפה כל מה שדיברת בשיעור? הוא אמר להם, תשמעו, שמה, כשאני נותן הרצאות, אני אריסטו. פה, בבית שלי, אני מישהו אחר. הרצאות זה משהו אחר. זאת אומרת, אני יכול לדבר, אבל זה שום קשר אליי. חוכמה. חוכמה בגויים תאמין. מה זה חוכמה? כוח, מה? בסדר, יכול לדבר על זה. מה לי קשור לזה? כלום. אבל רבותיי, כשאני נמצא בבית המדרש ואני לומד, ואני מבין, ואני מחדיר, ואני צריך לעבוד על הלב הזה ולדעת שאני עובד השם ואני רוצה לשנות,